היי, אהלן, בוקר טוב. שמי גיל רוזנברג, אני סולושן ארכיטקט, יועץ טכנולוגיות ברדט. הגעתי לרדט מ-HP, אני עובד בחברה בערך משהו כמו חצי שנה, ואם הייתם שואלים אותי אם אני אעמוד על במה בכנס של מייקרוסופט ולדבר על אופן סורס, אז סביר מאוד להניח שהייתי שואל אתכם מה ישנתם ואיפה אני יכול לקנות את זה. כי לא ניחשתי שזה היה קורה. בכל מקרה, אנחנו נדבר היום, באופן כללי לצורך העניין, על מה רדט עושה. זאת אומרת, כשהתחלתי לעבוד, אז הגעתי לצורך העניין, נכנסתי קצת יותר עמוק לעשייה של החברה, כי אני הכרתי אותה לצורך העניין כ-Core Linux. לא הכרתי בעצם את הנשתיבות האחרות שהחברה הזאת בעצם מתעסקת איתן. לא הכרתי עמוק, כמו שהתחלתי להכיר עכשיו, את עולם האופן סורס. וזה מרתק. זה מעניין. וזה באמת, באמת, באמת דוחף חדשנות. כמו שאני לא חושב לצורך העניין, ששום עולם אחר דוחף היום. ולא צריך לפחד מזה. זאת אומרת, האמירה הזאת, disruptive is productive, יש בה המון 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 לצורך העניין, שכל מאחורה. אם תחשבו על כל הטכנולוגיות לצורך העניין שאנחנו מדברים עליהן היום, אוקיי? קונטיינריזציה של אפליקציות, אוקיי? דיקפלינג טוטלי לצורך העניין מהשכבה, אפילו משכבת האבסטרקציה שנשבת בין החומרה לבין הרנטיים שלנו. דברים שלפני 3 שנים, 4 שנים, מתי מעט חשבו עליהם, ועוד יותר מתי מעט הבינו בכלל מה הם עושים. וכן, דברים מוזרים קורים, לפחות אני מסתכל על זה דברים מוזרים, אבל הנה, פלטפורמת הפס שלנו, שנקראת OpenShift, במהלך 2018, אוקיי, הטק פריוויו יהיה בינואר, יתמוך, בווינדוס סרבר 2016, קונטיינרים של מייקרוסופט, אוקיי? על ווינדוס סרבר 2016. האם צפיתי דבר כזה, אם אתם שואלים, מישהו צפה את זה לצורך העניין, קורה לפני שנתיים? כנראה שלא. אבל זה פה. זה פה כי איך שלא נהפוך את זה, זה עולם שהוא קצת משוגע. הקונברג'נסינג ובעצם הטכנולוגיות שמתכנסות, ונפתחות לצורך העניין, זה משהו שהוא מאוד מאוד מעניין. הוא מאתגר מבחינה טכנולוגית, אבל גם הוא פותח הרבה מאוד הזדמנויות. המערך הזה לצורך העניין, מה שאנחנו מסתכלים פה בשקף מאחור, המערך שנקרא BRMS, שזה ה-Business Rule System של רדט שמבוסס JBoss. רץ היום לצורך העניין לז'ור. זו מערכת שבהיסטוריה שלה הייתה מערכת און-פרם, מאוד מאוד כבדה. והנה, היום היא רצה לצורך העניין על פאבליק קלאוד, פאבליק קלאוד של מייקרוסופט. איך בעצם החברה הזאת מורדת בעצמה, מתנהלת מבחינת מהלכי פיתוח, מבחינת בעצם הפרויקטים שאנחנו עובדים איתם, כי אם תסתכלו או תבחנו בעצם את המוצרים, אתם תראו שאין פיסת קוד פרופייטרית אחת בחברה. בעצם המפתחים של רדט כותבים קוד לקהילה. ומה שעושים בעצם עם הקוד הזה, בסופו של דבר, כשמסתכלים על הפרויקטים שאנחנו משקיעים בהם, כי כמו שגם רוס אמר, יש המון פרויקטים בחוץ, אוקיי? יש מעל מיליון פרויקטי אופן סורס. אי אפשר להשקיע בכולם, אי אפשר גם להכיר את כולם. אנחנו מתמקדים בפרויקטים לצורך העניין ספציפיים, ויוצרים סביבם מעטפת מוצר שניתן לתמוך בו. יש פה יתרון מאוד מאוד גדול, כי כמו שאנחנו תורמים לקהילה, אנחנו גם יכולים בעצם לקחת דברים מעניינים מהקהילה ולשלב בתוך המוצרים שלנו. וזה דבר שנותן בוסט מאוד מאוד גדול מבחינת חדשנות. כי אם תחשבו על זה רגע, אוקיי? בתור מישהו שהוא אקטיב קונטריביוטור, חברה שהיא אקטיב קונטריביוטור, ובעצם נותנת
מהקוד שאלה לצורך העניין, או דוחפת את הקוד בצורה שהיא פתוחה לחלוטין, גם יכולה לקבל קוד, בסופו של דבר אנחנו פתוחים להרבה הרבה הרבה יותר פונקציות חדשניות, וקל לנו לדחוף בעצם פיצ'רים. קל לנו לצורך העניין גם לקבל פיצ'רים. יש תהליך ווטינג בתוך הקומיוניטיז, וזה לא בעצם סוג של כאוס. למען האמת זה די מוסדר, אני הופתעתי לקלוט שזה די מוסדר, אבל זה מאוד מאוד מוסדר. ובסופו של דבר, מאחורי כל פרויקט, יש לנו את האפסטרים שלו, אבל יש גם את הפרודקט עצמו. בסופו של דבר, הקוד שעובר סנאפשוט מסוים, עובר מה שנקרא rigorous quality engineering, quality assurance, ואז בעצם יש לנו את הגרסת enterprise שאנחנו יכולים לתמוך בה, וזה בעצם מה שאנחנו יכולים לראות בשקף מאחורה. וזה בעצם המודל שאנחנו עובדים בו, המודל העסקי של רדט. זאת אומרת, אין לנו שום קוד שלנו בבית שאנחנו בעצם מפתחים ולא נמצא שם בחוץ. הלקוחות שלנו, אוקיי, או בגדול שאנחנו נפגשים לקוחות, שאני נפגש עם לקוחות, חלק מהמשימה שבעצם אני רואה לנגד עיניי, זה סוג של חינוך שוק, כמו שאני התחלתי להתחנך שהגעתי לחברה, וקצת גם לפני. אם הלקוח בטוח בעצמו לצורך העניין, שיש לו את היכולות בבית, אוקיי, ואת ה, בעצם יכולת לתחזק ולעבוד עם הפלטפורמות האלה, ללא עזרתנו, אנחנו לא אלה שנמנע את זה. כמו שאמרנו, אם עכשיו ארגון רוצה לממש OpenStack, יש כמה וכמה גוונים וכמה וכמה פלייבורים שיכול בעצם לקחת ולעשות איתם בעצם את האימפלמנטציה, RDO, הפלייבור של רדט, הוא אופן סורס לחלוטין. OpenStack פלטפורם של רדט היא אופן סורסית לחלוטין. בסופו של דבר זה אותו מוצר, זה אותו קוד לרמת השורה, לרמת הביט. הדבר היחיד ששונה בין מה שנקרא RDO ל-OpenStack Platform, כדוגמה, זה של-OpenStack Platform אנחנו נותנים תמיכה. זה אותו קוד בדיוק, אבל מבחינת החברה, אנחנו מציעים את הסאבסקריפשן שלנו, שזה בעצם מודל התמיכה, מודל ה, נקרא לזה המיינטננס, התחזוק, וסוג של אוזן קשבת ללקוחות. האם כל הלקוחות בוחרים ללכת בדרך הזאת? לא. יש לקוחות שמסופקים בגרסת הקומיוניטי, וזה עובד, וזה עובד מצוין. מבחינת הפורטפוליו של רדט, וזה בדיוק לצורך העניין מה שהתחלתי איתו ואמרתי, רדט במקור, אוקיי, הייתה חברת מערכת הפעלה. הכוח שלה נובע מאותה חברת מערכת הפעלה. כי ברגע שלחברה יש פיתוח של מערכת הפעלה ביד, ראייה לכך לצורך העניין, בעצם החברה שאנחנו נמצאים כרגע בכנס של המייקרוסופט, יש המון המון כוח לייצר פלטפורמות מעל. כי בסופו של דבר, אוקיי, אני שולט בפאונדיישן שעליו הסרוויסים שלי רצים. וזה בעצם רל. התחלנו עם רל, אוקיי, רדט התחילה עם רל, ואז התחילו להתפתח מוצרים חדשים, חלקם בתוך הבית, חלקם הגדול, מרכישות של חברות. אז לצורך העניין, כל עולם המידלוור שלנו בעצם, בעולם של גלו בין האפליקיישן, לצורך העניין ל-third services שהאפליקיישן צריכה, הגיעה מהרכישה של ג'ייבוס, אוקיי? אפאצ'י קאמל, לצורך העניין, ב-2003, אם אני זוכר נכון. ה-CPM שלנו, אוקיי? מה שנקרא Cloud Forms ברדט. הגיעה מרכישה של Manage IQ. חברה שבמקור פיתחה טכנולוגיה לניהול של סביבות VMware. אבל מה שיפה בזה, ברגע שרדט קונה חברה, פותחת את הקוד, דרך אגב מה שאנחנו עושים עכשיו לצורך העניין עם, עם Ansible. Ansible, כמו שאתם מכירים, יש את את הבסיס, Ansible Core, ויש את המוצר האנטרפרייזי שנקרא Ansible Tower. גם Ansible Tower, אוקיי, בעתיד הקרוב, יהפוך להיות fully open sourced. הסיבה זה, כי החברה בעצם היא open sourced, וכמו שאמרנו, אנחנו לא מחזיקים proprietary code בשום צורה או דרך.
כל מה שאנחנו רוכשים, וזה לא משנה איזה חברה זו, אוקיי? התהליך, תהליך מן הסתם שיש לו, תהליך דו דיליג'נס ארוך, ואנחנו נכנסים לצורך העניין ובודקים את אינפרינג'מנט ודברים מהסוג הזה, אבל כל הדברים האלה בעצם בסופו של דבר נפתחים. וזה משהו מאוד מאוד חשוב לזכור. בעיקר כשמדברים כבר על לבלים שמעבר ללינוקס, לא כזה טריוויאלי. הפילרים העיקרים שהחברה מתעסקת בהם מבחינת הפורטפוליו, אוקיי? זה השמות הגנריים שאנחנו רואים פה, אוקיי? מה שנקרא Optimize, Integrate, Manage and Build. והפורטפוליו בגדול מחולק סביב הפילרים העיקריים האלה. אז כשאנחנו מדברים בגדול על אופטימיזציה, או מה שנקרא לקחת את ה-IT ולהפוך אותו ליותר אג'ילי, ליותר אלסטי, יש כמה וכמה טכנולוגיות שאנחנו עושים בהן שימוש. הטכנולוגיות העיקריות, אם אנחנו מסתכלים על זה בצורה של ליירים, אז בבסיס יש לנו את ה-IaaS, שזה בעצם ה-OpenStack Platform. יש לנו מעל ה-OpenStack Platform את פלטפורמת הפס שלנו, שזה OpenShift. אוקיי, OpenShift, מכירים או לא מכירים, מבוססת על קוברניטיס ודוקר, אבל גם עוברת הרבה מאוד, בוא נגיד, או בתכנון, יש הרבה מאוד שינויים מעניינים שהפלטפורמות האלה הולכות לעבור. ואם אתם מסתכלים קצת על הרודמפ, הלא רחוק כל כך, אנחנו מסתכלים לצורך העניין לתוך 2018, יקרו דברים מעניינים כשאנחנו מדברים על הפלטפורמות האלה, בעיקר על OpenStack ועל OpenShift. הם התכנסו בסופו של דבר, וזה גם בסך הכל הגיוני, כי אם תחשבו על OpenStack כפלטפורמה, היא בנויה בצורה של מייקרו-סרוויסס. כל הפרויקטים בתוך OpenStack, אוקיי? בסופו של דבר, יכולים לרוץ בצורה שמנותקת, אם יש לי אורקסטרטור שיודע לנהל את זה בצורה יעילה. וזה גם מה שאנחנו נעשה. החל מגרסה 13, כל הסרוויסים של OpenStack ירוצו כקונטיינרים, כפודים לצורך העניין. בגרסה 14 שלה, שזה אנחנו נראה לקראת שנות, לקראת סוף 2018, אנחנו בעצם נשתמש ב-OpenShift כדירקטור עבור OpenStack. ומעל זה נריץ את הסרוויסים של OpenShift. מן הסתם, או לא מן הסתם לצורך העניין, המערכים האלה לא צמודים on-prem. יש לנו את היכולת לעבוד בצורה שהיא היברידית לחלוטין, on-prem ו-off-prem. וזה דבר שמאוד מאוד מאוד יפה לראות גם בארגונים שנפתחים לצורך העניין ל-public cloud, אבל עדיין רוצים לשמור חלק מהפונקציות שלהם בתוך הדאטה סנטר. וכדי לנהל את זה, ליצור בעצם יכולת לנהל פוליסי בצורה יעילה, יש סט שלם בעצם של פונקציות שמתעסקות בעיקר בניהול ואוטומציה בעצם של תהליכים. הכוח העיקרי, אוקיי, בניהול תשתית, מה שנקרא תשתית מודרנית בדאטה סנטר, אוקיי? זה היכולת לנהל בסופו של דבר on-prem ו-off-prem בפאבליק קלאוד בצורה יעילה ובצורה שהיא סימלס. ופה בעצם נכנס הכוח של הפלטפורמות מנג'מנט של רדט. מישהו שמע או מכיר לצורך העניין את החברה הזאת שנקראת Manage.IQ שנרכשה על ידי רדט? שמעתם על המערך הזה? הוצג ב-VMworld ב-2013, אני זוכר, נכון? מה שרדט עשתה עם המוצר הזה אחרי הרכישה, אחרי הפתיחה של הקוד בעצם, הדבר הראשון שהיא עשתה, זה אינטגרציה עם ה-API'ים של שלושת ה-Public Provider הגדולים. זאת אומרת שהיום, תחת CPM 1, אני יכול דה פקטו לעבוד בסביבה שהיא מבוססת GCP, מבוססת שהיא מבוססת Azure וגם AWS, ולהחזיק עדיין את סביבות ה-on-prem שלי. ואני יכול לנייד workloadים בין סביבות ה-on-prem ל-off-prem. אז תחשבו בעצם סתם דוגמה על deployment של איזשהו מערך front-end שעכשיו צריך לגדול בפיק, בסקייל. לא יודע, אם אני עכשיו לפני Black Friday או לפני תקופת החגים ואני יודע שהטראפיק שלי צריך לגדול משמעותית.
המערך שלי יושב on-prem, אבל אני יכול להגדיל את כל הפרונט-אנד שלי וגם חלק מהבק-אנד באחד מהאקאונטים שיש לי בפאבליק פרוביידרס. ואת זה אני יכול לעשות מתוך מערכת ניהול אחת. אני לא צריך להחזיק כמה וכמה קונסולות. ויש בזה המון המון עוצמה. דיברנו על זה בגדול. מבחינת כל העולם של אפדב, או איך אנחנו כרדת, כי בבסיסה בעיקר מתעסקת רדת בעולם התשתיות, אבל יש לבלים גבוהים יותר לצורך העניין, ויותר קרובים לפיתוח האפליקציה, שאנחנו רואים בהם המון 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 בעצם עניין, המון פעילות. סוויטה של ג'ייבוס, אוקיי? שזה בעצם כל עולם המידלוויר שלנו, רדת מתעסקת בעולם, נקרא לזה האפדב, בעולם האפליקציות, בשני מישורים עיקריים. המישור הראשון זה הפלטפורמה שעליה לצורך העניין הבסיס למפיתוח, הבסיס למפתחים, וזה בעצם OpenShift, מה שנקרא מבוסס דוקר קוברנטיס, ומעל לזה יש לנו את שכבת המידלוויר שמאפשרת דה פקטו את הגלו בין חלקים שונים של האפליקציות כדי להפוך אותם לפרודקט רדי. דוגמה קלאסית לצורך העניין זה מערכות, כל מערכות לצורך העניין קריאה להם e-commerce, online transactions, אוקיי? מערכות online transactions בבק-אנד צריכים מנוע business rules, מנוע business rules רובסטי. ואחד החוזקות הגדולות של רדת, אוקיי? מבחינת הארכיטקטורה של הפתרון זה שאנחנו יכולים להציע את הסטאק השלם הזה. תחשבו למשל עכשיו על אתר e-commerce גדול, או על בנק שעכשיו מציע שירותים דיגיטליים, או כל חברה בעצם לצורך העניין שמפתחת אפליקציה, סליחה, בעולם החדש. סביר מאוד להניח שבצוות ההיגוי שמסתכל על הפרויקט הזה, הדבר הראשון שיחשבו עליו זה microservices architecture. למה? כי כולם מפתחים, או כולם רוצים לפתח cloud native. כולם רוצים לאגר אפליקציות מונוליף לקלאוד נייטיב. ולהיות בעצם אג'ילים, ולהיות רלוונטיים בעולם החדש של הביזנס. ברדת יש את היכולת להציע את הפלטפורמה, אבל מעבר לזה גם להציע את כל המנועים שמייצרים את הרולסט הזה, זה שדה פקטו אני יכול להוציא סרוויס, פרודקשן רדי, ללקוחות הקצה שלי. ואנחנו יכולים לעשות את זה, בדיוק על אותה פלטפורמה שהאפליקציות מפותחות עליהן. וזזות קדימה לצורך העניין לכיוון הפרודקשן. וזה מה שאנחנו רואים בשקף מאחורה. כל הפלטפורמות האלה שדיברנו עליהן, אוקיי? היכולות בעצם לעשות אינטגרציה, אוקיי? בין מערכים. ודה פקטו לקחת רפרנס ארכיטקצ'ר ולהביא אותה לכל למעשה בסביבת פרודקשן, אוקיי? הוא לא משהו טריוויאלי, לפחות לחלק מהלקוחות הוא לא משהו טריוויאלי. ואחת החוזקות הנוספות, או אחת החוזקות הנוספות שיש לנו, זה בעצם היכולת לעזור בתהליך הדלבור, לנו ולשותפים העסקיים שאנחנו עובדים איתם. זאת אומרת שאנחנו לא רק פה מציגים פלטפורמה, לצורך העניין, מגלגלים מוצר ללקוח. יש מעטפת שלמה של פרופשיונל סרוויסס וארכיטקטים שבעצם עוזרים ללקוח מאלף עד תף. וכשאנחנו מדברים על התהליך הזה, אנחנו לא מדברים רק על, אוקיי, יש לנו איזשהו סדר RFI או RFP, אנחנו ניתן לו מענה, והנה, רוץ, אתה יכול להתחיל לעבוד. לא. זה מתחיל אפילו הרבה לפני זה. אנחנו עושים סדנאות של מה שנקרא לקחת לקוחות יד ביד ולהסביר להם איך רדת למשל מפתחת בעולם שהוא cloud native, איך לפחות אנחנו רואים מתודולוגיה best practice בעולם הפיתוחי הזה, איך אנחנו מיישמים את זה ואיך אנחנו יכולים לעזור לכם לעשות את זה. יש בעצם אינישיאטיבה שנקראת Open Innovation, Open Innovation Labs, שזה בעצם סדנה מקיפה שרדת מעבירה במעבדות, יש מעבדות לצורך העניין באירופה ובארצות הברית, ויש גם מה שנקרא מעבדות נאות בעולם, שלוקחים לקוחות
ובעצם מאלף עטף, אוקיי? משלב התפיסה של איך סרוויס כזה צריך להתנהל, דרך שלב האופרציה, של איך אני מתחזק סרוויסים כאלה, אוקיי? ועד שלב הדפקטו, דיפלוימנט וכתיבת הקוד, איך בעצם תהליך כזה צריך להתנהל. וזה משהו שאנחנו מציעים גם מתוך הבית. דיברנו באוברוויו לצורך העניין בלבל יחסית גבוה על הפורטפוליו של רדט ועל היכולות של רדט, ואנחנו נשמח מאוד מאוד, כל אחד ואחד מכם, אם הוא יראה בזה נכון, יבוא, יפגוש אותנו. יש לנו את הפורום שאנחנו מעבירים ב-14 באולמי לגו בראשון לציון. אנחנו ניכנס עמוק יותר, אוקיי? לטכנולוגיות שבעצם אנחנו דוחפים קדימה, למתודולוגיות שאנחנו מממשים. תבואו, תכירו את האנשים, תקשיבו לכל העולם לצורך העניין של אפ-דב, עולם של אינפרסטרקצ'ר, איך אנחנו מטייבים בעצם את התשתיות שלנו כדי להיות הרבה יותר אג'יליות, אוקיי? איך אנחנו מנהלים ומייצרים באמת secured environment, דרך governance, דרך כלי הניהול שלנו, כדי בסופו של דבר להביא הלכה למעשה את הטכנולוגיות החדשניות האלה למצב של דאטה סנטר עובד, למצב בעצם של production environment. והייתי אפילו קצר יחסית, מעולה. זהו בגדול, אז זה רציתי לדבר איתכם היום. אני מקווה שנהנתם והשכלתם. ועם זאת, נעביר את השרביט לשלומי.